בוקר טוב, אפשר להתחיל. מקווה שאתם בטוב. אנחנו עדיין בספר מיכה, יחסית לתרי עשר הוא נחשב לגדול, יש לו 7 פרקים, ואנחנו היום הגענו לפרק השישי, לפרק ו'. רק בשביל להחזיק את הראש, אז אני רוצה להזכיר שכשלמדנו את פרק ב', חיברתי לו את ג', זה היה גם לכבוד 9 באב, אבל ב' ג' הם היו יחידה נבואית אחת, שבה אני ניסיתי לטעון בעקבות השוואה לספר ירמיהו, שנבואת ב' וג' זאת נבואה מתחילת תחילת תקופתו של חזקיה מלך יהודה, ושבעקבות הנבואה הזאת התעורר חזקיהו לעשות את הרפורמה הגדולה שלו, גם הדתית וגם הלאומית, בשביל מיכה המורשתי זה לא הספיק הרפורמה הזאת, כי ראינו ביומיים האחרונים, פרקים ד' וה', ראינו את ההתמודדות הגדולה של מיכה המורשתי, שרוצה הרבה יותר אקטיביזם צבאי, מיליטנטי, כלומר לא מספיק לו שחזקיה מלך יהודה מתגונן ובונה את כל העוצמה הפנימית, כדי לחזק את ירושלים בימי המרד באשור, אלא הוא רוצה לתקוף את אשור בארצם, הוא רוצה לפרוץ, הוא רוצה להעמיד את העם היהודי בתור ריבונות גדולה. הזכרנו את ההשוואה שלו לשלמה המלך, הוא רוצה מדינה גדולה וחזקה. זה מיכה המורשתי של השוואה מבית ג' ואחרי זה ד' וה'. עכשיו אנחנו בעצם בשני הפרקים האחרונים של הפרק נמצאים, במבוכה מאוד מאוד גדולה. יש חלק גדול מהחוקרים, אנשי המקרא בעולם, לא רק בישראל, אנשי המקרא בעולם, שמפקיעים את הפרק, את שני הפרקים האלה בעצם, ממיכה המורשתי. הם אומרים, זאת יצירה מאוחרת, שייכת למקום אחר, לזמן אחר, לא שייך למיכה המורשתי. חוקרים מאנגליה, חוקרים מגרמניה, חוקרים אירופאים קלאסיים, גם של המאה ה-19, גם של המאה ה-20. התגובה, נקרא לה, התגובה הנגדית מהעולם המסורתי, וגם האקדמיה המסורתי, אם מותר לקרוא לזה ככה, אומרים, מה פתאום, אחד היה מיכה, נכון, אתם מכירים את הכותרת על ישעיהו הנביא, שאומרים, ישעיהו הראשון והשני, ואז קופצים כל אנשי התורה מן השמיים, ואומרים, לא יכול להיות, אחד היה ישעיהו. עכשיו, בדיוק אותו דבר, יש לנו כאילו שני הפרקים האחרונים של ספר מיכה, שבא עולם המחקר ואומר, זה לא מיכה, זה לא מיכה, ואז קופצים כל השוטרים, ואומרים, מה פתאום, אחד היה מיכה, אחד היה מיכה. וזה קצת משעשע אותי, בגלל שזה לא כל כך, אם מיכה היה שניים, תגיד שניים, זה לא מפחיד אותי, אבל הטענה שחלק גדול מהחוקרים המסורתיים, וגם אקדמיים, למשל, יש ספר של פרופסור שמואל ורגון, פרופסור נהדר מאוניברסיטת בר אילן, אבל הוא לוקח את התזה שמיכה מורשתי מתנבא לירושלים, ולכן הוא יפרש את כל הנבואות של פרקים ו' וז' על ירושלים. על ירושלים בימי מיכה, והוא יעשה את כל הקווץ שצריך כדי שזה יסתדר. ואני רוצה לעשות איתכם תרגיל. אני אגיד לכם בכנות, הפורום הזה, בהתחלה חשבתי שהוא יהיה פורום נורא נורא קטן, אינטימי כזה, שאנחנו ניפגש איזה 10 אנשים ונלמד בחברותה. פתאום הפורום הזה קצת גדל, ואנחנו מצאנו את עצמנו עם עשרות רבות של מסכים, אבל עדיין אני רוצה לנסות לעשות את התרגיל הזה איתכם. אני יודע, האפשרות שלכם היא בעיקר דרך הצ'אט, ובכל זאת, אני רוצה להשמיע לכם את הפרק, רק את פרק ו', חלק מהפסוקים אתם מכירים ותכף נדבר עליהם גם, אולי פסוק אחד במיוחד אתם מכירים, אבל נשמע את הפרק ואני רוצה שתנסו תוך כדי, אני גם אשמיע וגם אראה את הפרק, ואני רוצה תוך כדי השמעת הפרק לשאול אתכם, ממש תרגיל של מה שנקרא תרגיל בהאזנה אקטיבית, לא פסיבית, לנסות לשאול את עצמכם האם יש רמזים בתוך הפרק, בסדר? האם יש רמזים בתוך הפרק שבהם אתם יכולים להגיד לי לאן לשייך את מיכה המורשתי, בסדר? רמזים בתוך הפרק. עכשיו, כמו שפתחתי ואמרתי, הוויכוח הוא קיצוני מאוד.
בין אלה שוללים את הקשר למיכה, לבין אלה שאומרים אחד היה מיכה. בסדר? ואני מחפש את הסימני דרך. אז הנה אני ברשותכם אפתח, רגע, צריך קודם כל לתת לו אישור להשמיע את הפרק. עכשיו אפשר לפתוח. איפה אנחנו? אנחנו בפרק היומי לכאורה. כאן. עוד רגע. הנה. עכשיו נפתח גם בספריה שתוכלו לראות בצורה נאותה יותר את המילים. ואנחנו כאן. ננסה לשמוע את עומר פרנק. פרק וב. שמעו נא את אשר אדוני אומר, קום ריב את ההרים ותשמענה הגבעות קוליך. שמעו הרים את ריב אדוני והאתנים מוסדי ארץ, כי ריב לאדוני עם עמו ועם ישראל יתווכח. עמי, מה עשיתי לך ומה הלאתיך? ענה בי, כי העלתיך מארץ מצרים ומבית עבדים פדיתיך, ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים. עמי, זכור נא מה יעץ בלק מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים עד הגלגל, למען דעת צדקות אדוני. במה אקדם אדוני, יקף לאלוהי מרום, האקדמנו ועולות, בעגלים בני שנה. הירצה אדוני באלפי אלים, ברבבות נחלי שמן. האתן בחורי פשעי, פרי ותני חטאת נפשי. יגיד לך אדם מה טוב, ומה אדוני דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. כל אדוני לעיר יקרא, ותושייה יראה שמך. שמעו מטה, ומי ידע? עוד האיש בית רשע, עוצרות רשע, ואיפת רזון זעומה. האזכה במוזני רשע, ובחיס אבני מרמה, אשר עשיריה מלאו חמס, ויושביה דיברו שקר, ולשונם רמייה בפיהם. וגם אני החליתי הקותיך, השמם על חטותיך. אתה תאכל ולא תסבע, וישכחה בקרבך, ותשג ולא תפליט, ואשר תפלט, לחרב אתן. אתה תזרע ולא תקצור, אתה תדרוך זית ולא תסוך שמן, ותירוש ולא תשתה יין. וישתמר חוקות עומרי, וכל מעשה בית אחאב, ותלכו במועצותם, למען תיתי אותך לשמה, ויושביה לשרקה, וחרפת עמי תיסעו. טוב, קשה להחליט, נכון? קודם כל, זה נשמע לנו רגיל שהנביאים צועקים עלינו ודופקים לנו עם פטיש על הראש, זה מתאים לכל שנות הנבואה, בכל מקום, בכל זמן, להוכיח את העם, להוכיח את העם על חטאים, להוכיח את העם על עוולות, להוכיח את המלכות, את כולם. כותבת אסתי, דומה לעמוס, לגמרי נכון, לגמרי מדויק, מאוד מאוד דומה לעמוס. אז אתה אומר, רגע, עמוס הוא מתקוע, מתנבא בישראל, אם אני שואל אותך אסתי, מה הפרש בזמנים בין עמוס לבין מיכה המורשתי? לא הרבה. זאת אומרת, עמוס הוא בתחילת המאה השמינית, ומיכה הוא בסוף המאה השמינית לפני הספירה. זאת אומרת, עמוס בוודאי קודם בכמה עשרות שנים, למיכה, אבל זה לא מופרך לראות שיש השפעה בין עמוס לבין מיכה, נכון? זה מאוד מזכיר, מאוד מאוד מזכיר. מה עוד? אז קודם כל יש לנו איזושהי אוריינטציה של איזה צלילי עמוס שמתנגנים פה בתוך הפרק. עוד אני ככה איתכם בצ'אט, מחכה לשמוע אתכם.
בסדר? נעמה כתבה לי מקודם, נעמה אסון, שואלת, האם אפשר להגיד שמיכה בגישתו לתקוף את השור, סיכן את הישרדות העם, כמו בתקופת המרד שהביא לחורבן בית שני? אני אגיד לך משהו, נעמה. זו שאלה נורא מעניינת, האם הייתה לו השפעה? אני אמרתי בפרק ב' וג', אמרתי שהוא השפיע השפעה דרמטית על חזקיה הצעיר. בפרק ד' ו-A, אני יודע שהוא לא השפיע. זאת אומרת, חזקיהו לא הלך אחרי מיכה. חזקיהו חיבר את עצמו לישעיהו. רואים את זה בתפילה של חזקיהו, רואים את זה בקשר חזקיהו, ישעיהו היו מחוברים, ומיכה המורשתי, כנראה אחרי שחזקיהו התבגר, הוא אמר, תשמע, בן אדם קיצוני, הוא לא התחבר אליו יותר. אז כנראה ההשפעה לא הייתה גדולה, אבל היא בוודאי הייתה מסוגלת להיות. כותבת דניאלה שיש הדהוד לדברי התורה שנאמרו בספר דברים, וזה מאוד מאוד נכון, דניאלה, אלא שכאן אנחנו נכנסים לברוך נוסף, בגלל שיש ויכוח ענק, ענק, ענק על ספר דברים, האם ספר דברים, תורת משה, כן, אלה הדברים אשר דיבר משה, האם ספר דברים, יש לנו אותו מהר סיני, כלומר, אם זה משה כתב, אז זה לא ניתן בהר סיני, זאת אומרת, החלק החמישי של חמישה חומשי תורה, מתי הוא ניתן לנו? חלק גדול גדול מעולם המחקר יטען שזה ספר התורה שיושיהו, מלך יהודה, והסופרים של חזקיהו הם אלה שיצרו אותו, ואז אתה שואל, וואו, אז ממתי הפרקים האלה שדומים כל כך לדברים, נכון? אז נכנסנו פה למבוך שבתוך מבוך. אוקיי, עוד מישהו שרוצה משהו ככה לגבי הזיהוי של הפרק שלנו לזמן. עוד האיש, כותבת תליה, עוד האיש בית רשע ואוצרות רשע, אז מה אני לומד מזה? מה אני לומד מזה לגבי מה? לגבי זמן, לגבי מועד תליה. אני מחפש אותך, מחפש אותך. מי שלא פותח מצלמה לא קיים, אתם יודעים. זה ככה כללי המשחק אצלנו. אז תליה, מה את אומרת? מה את התכוונת לכתוב בעוד האיש? לא יודע, לא יודע. כי זה נכון, זה כתוב, אבל מה אני לומד? נעמה אומרת שאת חווית את אליהו, או שמעת את אליהו בקיצוניות ובחדות שלו, אוקיי, זה, את יודעת, עכשיו תוקפים את היהודים באים על הפרק שהם כתבו על אליהו, לא ניכנס לשם. יאללה, רבותיי היקרים, אין לנו זמן, השיעור הזה הוא כזה קצר, אז אני רוצה, מיכאל, אתה רצית לכתוב או לומר? כן, מיכאל, דבר. מיכאל? רגע, אתה לא יכול לדבר? מישהו סתם לך את הפה? רגע. הנה, אני חושב שפתוח עכשיו, נכון? מיכאל, תנסה. עכשיו, לא? כן. המונח אדם מופיע פה ומופיע אצל יחזקאל, זה מקשר אותי אליו. וואו. מעניין, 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 מעניין יחזקאל, אבל לכל הדעות, נכון? לכל הדעות, הוא מהאחרונים שבנביאים, שהוא יושב כבר בבבל אחרי, גם לפני וגם אחרי החורבן, אז זאת שאלה מדהימה, אני אדבר עוד רגע על האדם הזה שאתה מזהה אצל מיכה המורשתי, כאן אצלנו, רק לסיום, כותבת תליה שהפסוק שאת כתבת, עוד האיש בית רשע, עוצות רשע, כשושלת אחיו, כל הנביאים, זאת אומרת, אם את התכוונת, תליה, שיש פה בעצם איזה דיבור אל בית אחיו, אז את שואלת משהו נורא נורא רציני, כלומר, מה פתאום עומד נביא יהודי ואומר אחאב, אחאב הוא לא שלנו, אחאב הוא של אומה אחרת בכלל. יש מספיק מלכים ביהודה שהיה אפשר לדבר. בקיצור, אני רוצה להיכנס איתכם, בעצם לחלק את הפרק לשניים, בסדר? מהר, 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 יש לנו 16 דקות, זה פסיכי לגמרי, איך עושים דבר כזה, זה לא הוגן, אבל אני מהר רוצה לחלק את זה לשניים, בסדר? קודם כל, את הפתיחה, אני אעשה את זה מאוד מאוד מהר, 3 דקות לפתיחה, ואז לחלק האחרון, ואז נגיע לפסוק שאתם אוהבים יותר מכל. שמעון הדבר השם, יש פה בעצם קריאה שכל הנביאים יודעים להשתמש בה, זה כמו הזמנה לבית משפט. זה כמו הזמנה, זה כמו כתב הזמנה למשפט. נכון? אתם מכירים את זה מישעיהו הנביא במשל הכרם, נכון, כרם היה לידי, הנה שימעו בני ובן כרמי, נכון, שפטו בני ובן כרמי. יש כאן ניסיון לריב, לריב זה להעמיד למשפט, בעצם אנחנו מעמידים עכשיו את דבר השם בתור פרקליט, שתובע את העם, והעם צריך להתגונן.
אז על מה התביעה? שימעו את דבר השם, נכון? את אשר השם אומר, ריב השם ואיתנים מוסדי הארץ, ריב להשם עם עמו, כן? יש תובע ויש נתבע, ריב להשם את עמו, התובע זה השם והנתבע זה עם ישראל, אם ישראל יתווכח. כשאני אומר עם ישראל, אני לא אומר מי זה עם ישראל, נכון? אני לא אומר לאיזה שבט או עם ישראל. ואז הנה נאום, הנה נאום התביעה. מה אומר נאום התביעה? עמי, מה עשיתי לך? מה העליתיך? ענה בי, נכון? כלומר, מה, את, אני נותן לך את כל מה שהבטחתי, ואתה, אתה מורד בי, ואתה בוגד בי, ואתה עושה את כל התואבות. עכשיו תענה לי על כתב התביעה. הנה מה שעשיתי לך. העליתיך מארץ מצרים, מבית עבדים פדיתיך, ואשלח לפניך את משה, אהרון ומרים. עכשיו אתם יודעים, זה הפעם היחידה בכל התנ"ך חוץ מהתורה עצמה, שמרים מופיעה בתור שרשרת ההנהגה של עם ישראל. מאוד מאוד מעניין איך מיכה מכניס את מרים בתור משה, אהרון ומרים, ומאז עד עצם היום הזה, כששואלים על המנהיגים שהוציאו את ישראל מצרים, זאת השלישייה, משה, אהרון ומרים. אם תשאלו את ספר תהילים, הם יגידו לכם משה ואהרון. אם תשאלו את ספר ישעיהו, הוא יגיד לכם משה. נכון? יש משה, אהרון ומרים, זה באמת ליהוק בלעדי של מיכה המורשתי. משה, אהרון ומרים. אבל אני לא נכנס לזה עכשיו. אז הוא אומר, תראה, עשיתי לך, העליתי אותך מארץ מצרים, נתתי לך מנהיגים טובים, תזכור מה יעץ לך בלק ומה ענה אותו בלעם, מן השיטים עד הגלגל, למען דעת צדקות אדוני. אפשר לחפור על הפסוק הזה הרבה הרבה, אין לנו זמן, אבל זה באמת דבר מעניין שבלק ובלעם, זה הזיכרון העמוק ביותר של מיכה המורשתי. ואז פסוק ו', עד כאן, זה כתב התביעה, עד פסוק ה', כתב התובע, השם תובע את עמו למשפט. ועכשיו, הנביא, לדעתי, זו לדעתי, הנביא עושה פרודיה של נאום ההגנה. ככה, או פרודיה או משהו סרקסטי יותר, אני לא יודע, אתם תחליטו. הוא כאילו עכשיו כתב ההגנה, בסדר? במה אקדם אדוני, איקף לאלוהי מרום, הקדמנו בעולות, בעגלים בני שנה. כלומר, אני פה אומר, איך אני ארצה את התובע? כלומר, איזה כנס אני אשית עליי, או איזה מענה אני אענה בכתב ההגנה שלי לתובע האלוהים? במה אקדם? איך אני אקדם את פניו? האם אני אתן לו עולות, עגלים בני שנה? הירצה אדוני באלפי אלים? ברבבות נחלי שמן? כלומר, אתה רוצה שאני אתן את כל הצון שלי, את כל הבהמה הדקה שלי, אתה רוצה רבבות רבבות שאני אתן נסכים, אתה רוצה את כל ה... כמה שאתה רוצה, כמה קורבנות שאתה רוצה. ואז הוא מגזים ואומר, היתן בחורי פשעי, פרי בטני חטאת נפשי. אתם מכירים את המולך, נכון? אתם מכירים את התרבות הכנענית הזאת של הקרבת הבן הבחור אל המולך. אז הוא אומר, אתה רוצה שאני אקריב את הבן שלי למולך? עכשיו בסוגריים אני אומר, אנחנו יודעים שאחז, מלך יהודה, אבא של חזקיהו, היה נאמר עליו שהוא הקריב את בנו למולך. זאת אומרת, עבודת המולך במאה השמינית לפני הספירה, עדיין הייתה קיימת במרחב שלנו. עדיין היה. אז הוא אומר, אתה רוצה את הקורבנות? אתה רוצה את הבן שלי הבכור בתור קורבן? מזעזע, נכון? כלומר, זה מה שהאלוהים, זה מה שירגיע את האלוהים, את התובע. ואז התשובה. התשובה היא, יגיד לך אדם הטוב. אני מדלג על זה. לא באמת, אני מדלג על זה עכשיו, בסדר? אני בארבע דקות האחרונות אחזור לזה, בסדר? זה הפסוק הכי מרכזי, גם בפרק וגם אולי בתנ"ך כולו. אני אחזור לזה עוד מעט. אבל עכשיו הוא מגיע לכאן. כלומר, הכתב תביעה אמר, עמי, אני קורא אותך למשפט, מה עשיתי לך? למה הליטני? ואז הכתב ההגנה הוא כל כך חיוור, הוא אומר, מה, אני אתן לך קורבנות? ואז הוא אומר, בוא אני אראה לך מה אני רואה. וזה החלק העיקרי של הפרק אולי, שאומר הנביא, אני אגיד לך מה אני רואה, כל השם לעיר יקרא, ותושייה יראה שמך, שימעו מטה מי יעדה. ואז הוא מתאר את הרשע. וצדקתם, אתם זיהיתם את זה עם עמוס, זיהיתם עוולות חברתיות.
אין פה שום דבר תיאולוגי. יש פה עניין של המון מרמה, המון רשע. אתם רואים את ההזכה במוזני רשע ובכיס אבני מרמה, אשר עשיריה מלאו חמס, יושביה דיברו שקר, לשונם רמייה בפיהם. ואני שואל אתכם, לאיזה תקופה מתולדות ספר מיכה אני יכול לייחס את הדבר הזה? כי אם אני מדבר על אחז, אחז, מלך יהודה, אבא של חזקיהו, הרשע הגדול של חזקיהו, של אחז, מלך יהודה, לא היה מוזני רשע, לא היה אבני מרמה. העיקר שלו היה שהוא ביטל לגמרי את תרבות יהודה, של היהודים מעל יהודה. זאת אומרת, הוא אסף לחיקו את התרבות האשורית, הוא אימץ את תגלת פל עשר בתור האבא הרוחני, אמר לו, עבדך ובנך אני, והפך את ירושלים להיות אלילית כמו אשור. אבל כאן יש נבואה שכל כך מזכירה את עמוס, מזכירה את עמוס שמדבר על מה? מדבר על מדינה שיש לה עוצמות, והיא כולה חמאס, והיא כולה שקר, והיא כולה רמייה. אז האם זה מתאים לתקופה הראשונה של עמוס, של האחרונה של אחז? נראה לי צולע מאוד. התקופה הראשונה של חזקיה, הוא כבר אמרנו את פרק ב' וג', אז מה זה עושה פרק ו'? יש לי רעיון. הרעיון מופיע בגלל הסוף. כן, הסוף אומר, כן, הוא מקלל אותו. אתם רואים שהוא מקלל אותו, נכון? אתה תאכל ולא תסבע, יש שכחה בקרבך, יש שכחה כמו ושח אדם של ישעיהו, כן? אתה תהיה שח, אתה תהיה נמוך, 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 ותסג ולא תפליט, אשר תפלט לחרב ותן, תזרע ולא תקצור, כללה על כללה על כללה על כללה. והסיום, והשתמר חוקות עומרי, בכל מעשה בתחיו, למי הוא מדבר? למען תיתי אותך לשמה, יושבה לי שריקה וחרפת עמית ישאו, על מי הוא מדבר? אז אמרתי לכם, הוויכוח בין החוקרים, אלה אומרים זה לא מיכה המורשתי, ואלה אומרים זה ירושלים של מיכה המורשתי, ואני אומר זה כן מיכה המורשתי, כי ככה בא לי להגיד, אבל זה לא מתאים בכלל לנבואת מיכה על ירושלים בשום נקודת זמן. זה לא מתאים לא לחזקיהו, לא לאחז, לא, זה לא מתאים. אז מה אני עושה? אני הולך לפסוק הראשון של ספר מיכה. פסוק הראשון, אתם רואים את ההתחלה, התחלה, התחלה. אני אלך ככה, אופס, עד ההתחלה. אתם רואים את הפסוק הראשון, תמר, תעשי עם הראש. בסדר, רואים? דבר אדוני אשר היה אל מיכה המורשתי בימי יותם אחז חזקיה מלכי יהודה אשר חזה על שומרון וירושלים. ואני חושב שזה המפתח. על שומרון וירושלים. עד עכשיו ראינו את כל ספר מיכה מדבר על ירושלים בלבד, באופן מאוד מאוד מפורש. א', ב', ג', ד', ה', חמישה פרקים מתנבא מיכה המורשתי על יהודה. על יהודה בימי השפל של בן אחז לחזקיהו, על ימי ההתעצמות של המרד של חזקיהו שלא מספיק לו. אבל אחרי זה אנחנו הולכים לשני הפרקים האחרונים, ואנחנו עולים על אשר חזה על שומרון. מה קורה בשומרון באותה תקופה? תנו לי דקה וחצי, כדי שנספיק גם את הפסוק החשוב. מה קורה בשומרון בתקופה הזאת? אם אנחנו לוקחים את התקופה של פרקים ב' וג', התקופה של ראשית חזקיה מלך יהודה, שזה אומר שנת 727 לפני הספירה, השומרון נמצאת בתקופה איומה. יש מלך בשומרון, זה עוד לפני חורבן. למלך קוראים הושע בן אלה, והושע בן אלה נותן לכל הקבלנים, לכל אדירי הארץ, לכל בעלי ההון, הוא נותן להם לעשות כבשלהם. הוא לא יודע להנהיג. הוא משחרר לגמרי את הרסן. השחיתות בישראל מגיעה לשיאים שהיא לא ידעה. עמוס מתאר את השחיתות הזאת 40 שנה קודם. אבל בימי הושע בן אלה זה מגיע לטרלול נורא. אתם יכולים לראות את זה בספר מלכים ב', זה מתואר מאוד מאוד חזק, אין לנו זמן להיכנס לשם עכשיו. והטענה שאני מבקש לטעון, שזאת הנבואה של מיכה המורשתי דקה לפני חורבן השומרון. תשימו לב, הוא מתאר את זה לפני מחר, בפרק האחרון, אתם תראו את זה בעיניים, שהאויב עוד לא הגיע. האויב עוד לא הגיע, אבל הוא בדרך, הוא בדרך. והטענה שלי שאנחנו חווים פה את הנבואה של השומרון, היא נאחזת גם
בדימויים שהנביא הזה מביא, כי את מי הוא מזכיר לנו? הוא מזכיר לנו את חטות אחאב. מה זה חטות אחאב? אני רק אזכיר בקצרצרה. אחאב זה 100 שנה קודם. אם אנחנו נמצאים עכשיו בשנת 720 ומשהו, אז אחאב זה שנת 820 ומשהו, נכון? זה לפני 100 שנה, לפני המהפכה של שושלת בית יהוא, בערך שנת 850, סליחה, לפני הספירה. אז זה 130 שנה קודם. אחאב ובית עומרי היו חזקים, גדולים, עוצמתיים וחוטאים לאלוהים. והוא בא ואומר להם, תסתכלו עכשיו על הפסוקים, תראו כמה זה חזק. הוא בא ואומר להם, נכון, אני חוזר לפרק ו' כמובן. בסדר? אופ, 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 רגע. איפה אנחנו? בפרק ו', נכון? פה. לקראת סוף הפרק אני חוזר, נכון? תסתכלו. תסתכלו. הוא, אחרי שהוא מקלל אותם, מקלל את השחיתות החברתית, הוא אומר להם, וישתמר חוקות עומרי. זאת אומרת, בשומרון, בשומרון, למרות 130 שנות פער, נשתמרו חוקות עומרי וכל מעשה בית אחאב. זאת אומרת, הגבהות הלב, השחץ, ותלכו במועצותם. ומה תהיה התוצאה? תיתי אותך לשמה, לשריקה וחרפת עמית ישאו. זאת היא כללה גדולה בעיניי, בהבנתי, שמקלל מיכה מורשתי את יושבי השומרון לפני החורבן, ואנחנו נמשיך עוד מחר, כי זה פרק ז' שהוא האחרון במיכה, הוא גם ממשיך את פרק ו', ואני מבטיח לכם שאני אעשה השתדלות גדולה בסוף פרק, בסוף הספר, להגיד גם מילים אופטימיות. אבל 3 דקות יש לי בשביל הפסוק הכי חשוב בתנ"ך. יגיד לך אדם הטוב, ומה אדוני דורש ממך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד, ועצנע לכת עם אלוהיך, נכון? לא פייר לדבר על זה 3 דקות. זה פסוק שאם אתם תפתחו בתלמוד, אני פותח מהר מהר מהר, בתלמוד במסכת מכות, אתם תראו פסקה שאומרת כאן, בסדר? אתם רואים בצד שמאל במסך? אתם רואים את זה? התלמוד מספר את סיפור תרי"ג המצוות, נכון? רבי סמלאי, שהיה חכם בתקופה ראשית התלמוד, הוא אומר 613 מצוות ניתנו לישראל, תרי"ג מצוות. ואז מספרים לנו שבא דוד המלך והעמידה מול 11, ואז בא כל אחד מביא, ואומר התלמוד, בא מיכה המורשתי והעמידן על 3. במקום תרי"ג מצוות, מיכה מורשתי אומר, אם אתה תבנה את התורה כולה, את העולם הדתי שלך, תבנה על 3 רגליים, אתה תגיע לאותו מקום של תרי"ג המצוות. מה זה 3 האלה? יגיד לך אדם הטוב, ומה אדוני דורש ממך, כי אם. ואז הוא מגיע ל3, כן, מה זה 3? עשות משפט, ואהבת חסד, ועצנע לכת עם אלוהיך. אפשר לדבר על זה שנים, אבל אני רק אומר ככה. עשות משפט זה אומר שללא מערכת משפט, חברה תקרוס. מדינה צריכה מערכת משפט. ומותר לנו להגיד ככה באווירה הישראלית, שכשמנסים לערער את מערכת המשפט, כשמנסים לחורר אותה, מנסים לפגוע בה, מחריבים את המדינה. ככה פשוט. זה לא שמערכת המשפט היא חסינה מפני ביקורת, זה לא שמערכת המשפט לא יכולה לעשות עוולות, אבל צריך לשמור בקפדנות, כי זה הפאר של המדינה. לפני כשבועיים, ערכתי פה, לפני 9 באב, את אליקים רובינשטיין, השופט בדימוס, והוא דיבר על כך שמערכת המשפט הישראלית היא אחת מפאר היצירה של החברה הציונית, שאנחנו צריכים לשמור בכזאת קפדנות על המערכת, ואנחנו שומעים כל הזמן קולות, גם פוליטיים וגם שופרות שעוטפים את הפוליטיקה, שמנסים לפגוע במערכת. עשות משפט זה לב הפואם אומר מיכה, שעליה בנויה כל התורה כולה. הדבר השני, אהבת חסד. אהבת חסד זה לא הדין, זה לפנים משורת הדין. זה המקום שבו אתה רואה את הפנים. השופט מצווה לא להכיר פנים. השופט מצווה לשפוט צדק. צדק, צדק תרדוף. השופט צריך להיות מאוד מאוד מאוזן במשפט. אבל העולם, אומר מיכה, חייב להכיר פנים. אהבת חסד זה המקום שבו אתה פורץ את הדין לטובת הרחמים. אם העולם יהיה בדין, אנחנו לא נחיה. העולם צריך להיות עולם
שיש בו גם רחמים. לצד המשפט צריך את אהבת החסד, ומסיים איכה ואומר, הצנע לכת עם אלוהיך. אתם מבינים שכשהוא אומר את זה, הוא לא מתכוון לאורך החציות ולאורך השרבולים ולגודל כיסוי הראש. הצנע לכת, הצניעות שמדבר עליה, עליה מיכה המורשתי, זה צניעות של התנהלות האדם על פני האדמה. אדם לא צריך לדמות את עצמו לאלוה, אדם לא צריך להסתרר, החמדנות, העושר הבלתי נתפס, הניסיון לבנות יותר ויותר את עצמו, הניסיון להסתרר יותר ויותר, זה ההפך מהצנע לכת. הצנע לכת זה קוד של חיים. בוגרי הריאלי בחיפה מכירים את זה בתור הכותרת של בית ספר, נכון? הצנע לכת עם אלוהיך. הצנע לכת זה קוד של חיים, שאדם יודע שקצת פחות זה קצת יותר. ניפגש בעזרת השם מחר לסיום ספר מיכה.